שלום וברכה. ראשית נאמר שהשיר והדבר תורה יהיה ללוי נשמת ברוך יעקב בן חיים פנחס וללוי נשמת יונית בת ג'ולי. נמצאים כמובן אה, בעיצומו של חודש ניסן, ומתקרבים אה, לחג, החג של עם ישראל, החג שבו עם ישראל נהיה לעם, ויצא מכור הברזל ממצרים, ונגאלנו וגאל אותנו הקדוש ברוך הוא, ולולי גאל אותנו הקדוש ברוך הוא, כפי שאנחנו אומרים בהגדה, עדיין היינו משועבדים לפרעה ולמצרים. וכל עוד ברוך הוא גאהל אותנו, וחודש גדול, גדול, עצום ונורא, וכמובן הזמנים והמועדים האלו בכלל ובפרט שבעת ימי חג הפסח, שהם ימים גדולים לעם ישראל, שהמדרש אומר עליהם על שבעת ימי הפסח, למה הם כל כך גדולים ונוראים, ויש באמת לתת שימת לב גדולה ולתת את הדעת על החג הזה בכלל. כך אומר המדרש, שבעה ימי הפסח הוא כמו ימי בראשית. מה ימי בראשית שבעה, כך ימי הפסח שבעה. כמו שבעה ימים הקדוש ברוך הוא ברא שמיים והארץ וביום השביעי שבת וינפש, כך כך יש לנו את שבעת ימי הפסח שמקוונים כנגד כמובן שבעה ימים הללו לשבעה ימי בראשית, שביום הזה, בעצם בזמן הזה, במועד הזה, נהינו לעם, נולדנו מחדש, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, אנוכי ולא מלאך, אנוכי ולא שרף, אנוכי הוא ולא אחר, בא וכמובן הוציא את עם ישראל ממצרים ודברים גדולים וישועות גדולות נפעלו ועדיין פועלים בכל דור ודור ובכל זמן ומועד שנמשך האור של אותו חג לעם ישראל. וכך, כך כותב הרמח"ל הקדוש הוא כותב. הנה צירוף הגלות, כבר ביארנו שזה, שזה היה מה שהיא את ישראל והוציא מהם את הזוהמה. כדי שיוכלו אחר כך לקבל אור הקדושה. זאת אומרת, בשביל קודם כל לקבל אור קדושה צריך להוציא זוהמה. איך כל אדם שבאמת מתקרב לקדוש ברוך הוא, יש את אחד הדברים המהותיים ביותר, זה עשיית תשובה. חרטה לעבר, קבלה לעתיד, וידוי בפה. אז בשביל לקבל הור קדושה צריך להוציא את הזוהמה שאדם יוציא ממנו, ולכן זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא. בשביל להוציא את עם ישראל ממצרים, היה צריך להוציא קודם כל, לאחר מכן בא השיעבוד, בא הצער, ולאחר מכן כמובן בשביל שיכיל את ההור הקדושה על עם ישראל, על נשמותם, אז כמובן היה צריך להוציא את כל ה... את כל ה... עוונות שהיו ונדבקו בנשמותיהם. ולאחר מכן, כמו שכותב, וזהו עניין המרור, והוא וימררו את חייהם, כותב הרמח"ל. ואולם, כשהגיע הזמן שיגהלו, הוא צריך שיגלה להם גילוי מאור קדושתו, יתברך. ובו ידבקו נשמותיהם של ישראל, וימשכו אחריו, והתעלו משפלותם, והתפרדו מן הטומאה שהיו שקועים בה. ואומנם עוד הוצרכו ישראל של שיהיה גופה מוכן ומזומן לאור הראוי. שאיזונו שבעת ימים אלו בשנה, בשנה וכולו מחג, מחג המצות, שהיא ומהמצה בעצמה, שהיא מזון מבחינת יצר הטוב לבד, בלי יצר הרע כלל. ובהיותם ניזונים בזה, ניזונים בזה שימים אלו, נשארת התולדה הטובה לכל השנה, להיותם כל השנה מוכנים לקדושה, כך הוא כותב. אז בעצם יש פה הכנה שכל עם ישראל יכול להיות נוכן, מוכן ממנו. לכמובן לשנה שלמה של התלבשות של קדושה, של אור קדושה שיורד באותם שבעת ימים, ולאחר מכן כמובן הור של קדושה שתימשך בכל השנה כולה. אז מה הכלי לדבר? זה שבעת ימי הפסח, שהם הכרחיים והם גדולים ועצומים שיש לתת עליהם, שאדם יעשה את כל מה שהוא יכול להעביר אותם בצורה הטובה והנכונה ביותר, בעסק התורה, בלימוד תורה, בקיום ההלכות, בלימוד ההלכות הרבות שיש. כמובן על ההכנות לפסח, על חג הפסח עצמו, על ליל הסדר עצמו, ללמוד אותם, להגיע מוכן ל... לכל אותם ימים קדושים ונוראים. כי באמת הקדושה שכל כרגע יכולה לחול על כל אחד ואחד, והשמירה וההגנה, ובפרט בזמן הזה, במועד הזה, בפסח תש"פ, ה' תש"פ, שכמובן עם כל המגפה המשתוללת, אז כל אחד ודאי צריך אורות ושמירה והגנה ולהורות שבוראולם מוריד. ושומר שומר על האדם אה, אותם אורות, אז ודאי שכל אחד צריך, כי כתוב עץ חיים, אילה מחזיקים בה, מי שיחזיק בתורה ודאי שיהיה עץ חיים. וודאי שמלאך המוות לא יוכל להתקרב אליו, כי הוא דבוק בחיים, הוא מושרש בחיים, ועץ חיים היא למחזיקים בה. אז ודאי שזו הנקודה שצריך לתת עליה את הדעת, וכל אחד צריך ודאי את הורות הקדושה הללו, שאוהבים את זה מחג הזה, מהזמן הזה, מהמועד הגדול והנורא הזה, שיכול אדם לשמור עליו קדושה, שמירה, קדושה וההגנה, לאילו שימורים מול, שאלה שימורים מול דורות, כתוב על הזמן הזה, על הלילה הזה. שזה הזמן שקדוש ברוך הוא שומר ושמר על עם ישראל בעבר, ושומר עליו, כמובן, משמור ויגן על עמו ישראל תמיד, וכולו. אז לכן הזמן הזה הוא מאוד מאוד, מועד מאוד גדול, כמו שאמרת שם הגמרא בפסחים דף קט, מסר ראש השנה, דף יא, ליל שימורים מול ה' ליל שימורים מול הדורותיכם, זה ליל שימורים שבו ניצן, מגיעה ממנו שמירה והגנה גדולה לעם ישראל, לאורך כמובן כל השנה כולה, וחיים שלמים קדימה. אז זה היה מה שצריך לתת את הדעת. ולמה נקרא שמו ליל הסדר חז"ל אומרים לנו כי ממנו ממש... נמשכים סדר לכל השנה כולה. כי הדרך אשר ילך בה האדם באותו הלילה, כך יימשך עליו כל השנה כולה. שלכל האדם יהיה לו את הסדר ויעשה את כל הסדר כי תקנו עם כל חמש עשרה שלבים כדי שהוא חץ, קפץ יחץ וכולו וכולו עד כמובן הלל נרצע, אז יקיים את כל חמש עשרה שלבים ויעשה אותם ביתר הידור כפי שקצת נפרט. בהמשך איך בדיוק ומה לעשות, אז כמובן יכול שאור הקדושה הגדול שיורד בלילה הזה יבוא ויגיע אל נשמתו, וכמובן יזכה לאותם אורות גדולים הנשפעים, ובפרט חג הפסח ובפרט שמתקרב ליל הסדר, שזה הלילה הגדול ביותר בשנה, שעליו נאמר בטילים פרק קלט, לילה כיום יהיר, וגם הלילה היחיד שבו אנחנו אומרים נשמת כל חי בלילה. וזה הלילה היחיד שאנחנו בעצם אומרים, מביאים שם בה, כמובן בהלל בה וכולו. אומרים את העלל לאחר מכן, אז לילה כיום מהיר על הלילה הזה נאמר, על ה... כמו שבשבעת ימי, הקדוש בז... ברוך הוא ברא את העולם ביום הראשון, ויהי אור וכולו, והיער אלוהים את האור כי טוב ו... וכולו, אז קדוש ברוך הוא ברא את האור, אז אותו, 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 אמרנו זה מקוון כנגד שבעת ימי הבריאה, זה לילה הראשון, היום הראשון, הוא מאוד גדול ונשגב, ולילה כיום העיר עליו נאמר. ולכן חז"ל ממשיכים ואומרים לנו, וכותב ספר החינוך במצווה כ"א, משורשי המצווה, מה שכתב בקורבן פסח, ואין מן הטמא אם באו לנו מצוות רבות על זה. מצוות תעשה ומצוות תעשה, מצוות לא תעשה, כי הוא יסוד גדול ועמוק, ועמוק, ועמוד חזק בתורתנו ובאמונתנו. ועל כן אנו אומרים לעולם בברכותינו, בתפילותינו, זכר לציאת מצרים, לפי שאולנו לאות ומופת גמור. בחידוש העולם, וכי יש אל קדמון חפץ ויכול, פועל כל הנמצאות הוא, ובידו לשנותם כפי שיחפוץ כל זמן מן הזמנים, כמו שעשה במצרים. כך הוא כותב. זכר ליציאת מצרים, לפי שאולנו אות ומופת גמור בחידוש העולם. כל דבר אנחנו מזכירים ליציאת מצרים. כי יש להל לה, קדמון חפץ ויכול, פועל כל הנמצאות הוא, ובידו לשנות כפי שיחפוץ כל זמן מן הזמנים, כפי שעצה ממצרים. כמו שהקדוש ברוך הוא יכול לשנות ומשנה סדרי עולם. אנשים לא מאמינים מה, מה קורה עם החיים שלהם, כמו שקורה כרגע. אנשים, כמה, כמה אנשים עוצרים קשר על כל מיני דברים כאלה ואחרים שקוראים, שלא מבינים לאיזה סיטואציות הם יכנסו בכלל, בעסקים, בחיים הפרטיים וכולו. אנשים קיבלו את הסחרור של החיים שלהם, למה? מאיפה זה נוגע? מאיפה זה מגיע? פועל כל הנמצאות הוא וידו לשנותן כפי שיחפוץ בכל זמן מן הזמנים, כמו שעשה במצרים. שינה להם שם סדרי בראשית, התרגלו אנשים לשעבוד, לגלות, התפללו לכסף ולממון וכו', וביקשו תנאים טובים בכלא במקום לבקש לצאת משם כבר, לצאת מן הגלות הזאת, להפסיק לרדוף אחר הכסף והפרנסה ובצע הכסף ואת אהבת הממון, וכל מיני דברים שהם ודאי בזויים, ודאי לא נכונים, וגם נ... רצ... באיזשהו מקום שהם נצרכים, הם לא נלקחים כמובן בפרופורציות הנכונות. אז אנשים רודפים אחריו במקום להיות מקוונים למקום אחד. וקדוש ברוך הוא אומר, כמו שאמר אז לעם ישראל במצרים, אתם זה זמני פה. רדו, כמובן, נכון יהיה, גרי יהיה זרעך בארץ עולהם, ועבדו ועינו אותם ארבע מאות שנה, ואחר כן ירצו ברכוש גדול. אמר ברור להם, תצאו, תצאו מהגלות הזאת, תאמינו, רק רק באמת תאמינו ותרצו. אותו דבר הקדוש ברוך הוא אומר לנו. אתם תצאו מהגלות הזאת. אתם תצאו מהגלות הזאת, הגדלות הזאת זה לא המקום שלכם. אז מה שבו אנחנו נמצאים, אמנם מדינת ארץ ישראל שאנחנו נמצאים בה, אדמת קודש היא וכולו, אבל זה לא הדרך הטבעית של העולם כולו. הדרך הטבעית היא הגאולה של המשיח בה, ויש מלכותו ידברך מתגלית בעולם, זו הדרך הטבעית. ואומר המהר"ל מפרק בספרו בספר גבורות השם, כותב שם פרק ל"ט, בעת שהאדם נולד, לפי אותה שעה ואותו מזל נמשכים כל ענייני האדם. נמי, כאשר יצאו ישראל ממצרים, היו כאלו נולדו באותה שעה. כל הקורות שהגיע להם, מה שנתן להם, מה שנתן להם התורה וענני הכבוד אחר היציאה, הם נמשכים שהכל נמשך אחר ההתחלה. לפיכך יצאו ממצרים. נזכ... לפיכך יציאת מצרים נזכרת לעולם, שהכל נמשך אחרי זה, ודלילה מבין הוא כותב. זאת אומרת, מה הוא אומר פה? שהכל התחיל לכן בכל מקום אחורי יציאת מצרים. בקידוש מזכירים יציאת מצרים, במזוזה יציאת מצרים, בתפילין יציאת מצרים. כל מקום של העם היהודי יציאת מצרים. כי זה בעצם ההתחלה שפה נהיינו לעם. מהיציאה הזאת, עם האחדות הזאת, שמי יצא עם ישראל, על מי שמע הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, למי העביר בים את עם ישראל, את מי הטביע את המצרים. אותנו העביר, אותנו שמר, עלינו אותנו העביר למערגלות הר סיני ונתן לנו את התורה למי למעזע לעם ישראל. אז זה מה שמייחד אותנו, מקשר את, כל, את כולנו ביחד. ולכן כותב, אחידה, בלב, בספרו לב דוד הוא כותב, שכל עבירה שאדם חס ושלום עושה, הדבר הוא כמובן חמור, אבל הוא כותב שבפסח עונשו והפגם שהוא גורם הרבה יותר משאר ימות כל השנה כולם. בזמן שבעולם בא לגאול את הנפש על היהודי, אז האדם חוטא חס ושלום, הוא כותב. זאת אומרת, אם האדם חס שלום לא זהיר ולא נזהר, ודווקא בשבעת הימים הללו, שזה שקול כנגד שבעת ימי הבריאה, שבעת ימי הבריאה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כולו. אז פה רצ... נכון שהאדם ייזהר וידקדק, וכמובן יעשה את הכל שהכל יהיה בהתר עידור כמו שצריך. כפי שהקדוש ברוך הוא רוצה, ולעבור את החג הזה, להעביר אותו ביתר ידעו. ושמחת בחגיך לקיים את המצוות האמורות באותו ליל הסדר. לכל מין אותה מאותה מצה שמחדירה באדם את אותה אמונה, כמו שאומר רבי שמעון בזוהר, זוהר פרשת יצווה דף קפ"ג, הוא כותב שמה, שזה מאכל האמונה ומאכל הרפואה, אותה מצה, ולכן נקרא מצה שמורה. שיש לאכול דווקא מכזית, שזו המצווה היא דאורייתא, לאכול כזית מצה שמורה. למה דווקא מצה מצה שהיא שמורה? למה נקרא שמה שמורה? אלא שהיא שמורה, שמורה שמי שאוכל אותה שמור מיצר הרע. מי שמקפיד על כל חם, שלא לאכול חמץ בפסח ומקפיד ונזהר בכשרויות ונזהר בהכל ונזהר בניקיונות ונזהר מאלף ועד תו, בכל דבר. אז הוא מצה, אז הוא שמור, הוא נזהר ולאכול מצה שמורה, הוא שמור כל אותה שנה כולה מיצר הרע. כי זה אותם שבעה ימי בראשית שלך, שלך. איך יראו השבעת ימי בראשית שלך, שלך, לכל השנה כולה? זוהי אמירה לכל השנה כולה. מה יהיה איתך? מה יכתבו לך? איך הסדר הרוחני שלך יהיה? כמובן, משתלשל מזה הגשמי, בשביל זה נקרא שמולה לסדר, שמפה נמשך סדר לאדם. אז אם הכל בסדר, ואם אתה מתנהל ומנהל את כל אורך החג כמו שצריך, מעביר אותו בשמחת החג, בקיום המצוות של החג וכו' אז כמובן שימשך לך סדר לכל השנה כולה. האדם יצטרך למשוך על עצמו הורות שישפיעו לו לכל השנה כולה. וכמובן שמירה והגנה. שמירה והגנה, כותב רבנו אריזה, שמי שנזהר לו לאכול חמץ בפסח, מובטח לו שלא ימות אותה שנה עד כדי כך. למה? כי אתה לא בידיים של יצר הרע. אתה לא בידיים של השטן. הוא נתן, אדם הראשון, ברגע, ש... ברגע שחזרה אחלה, ולאחר מכן האכילה את אדם ביום השישי, נתן אחיזה. הייתה, יש אחיזה ליצר הרע, ולכן, מעפר באת ולפרת שוב. יש אחיזה, יש אחיזה ליצר הרע. וניתן פה, לצאת פה, לצאת לשבעה ימים, שמקוונים כנגד שבעה ימי הבריאה כולה, ונגד שבעה ימיה, שמהם נמשכים כל השנה כולה של האדם, בלי... עם פירוד מוחלט, עם הפרדה מוחלטת ועם עקירת יצר הרע מתוכך. עקירת יצר הרע מתוכך. לכן מצא שמורה שאדם שמור מיצר הרע. השם שומר אותך מיצר הרע. לכן מעלה גדולה הדבר. ושימת לב, והזהירות בדבר כמובן, שכמובן מה שאדם מכניס לפי, וכמובן מה שאדם שם לב, שלא ייכנס לתוכו דבר שהוא לא רצוי. לא יכניס איזה דבר מאכל כזה ואפילו בספק כזה או אחר. אז כמה יש לתת את הדעת על הדברים. וכולו, וממשיכים חז"ל ואומרים, גם אותו דבר לצד השני, אם אדם שומר אותו כהלכתו, גוז, גוזרים עליו כמובן גזרות טובות, וכל ההשגחה הפרטית ועשייתא דשמיא שיהיה לאדם, במהלך השנה כולה נגזר לאדם בלילה זה חז"ל אומרים לנו. בלילה זה נגזר לאדם. כי אם בנפשו של אדם מוטבע הרצון להיות בן חורין. מוטבע הרצון להיות חלק מן הקדושה, בנפשו של כל אחד. וזה תלוי, כי חז"ל אומרים לנו, במסכת זבחים, דף ז עמוד ב, אומרת שמה הגמרא, כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן, כשרים, אומרת הגמרא. כל הזבחים שנזבחו שלא לשמן כשרים. חוץ מן הפסח והחטאת. פסח מנהלן, אומרת הגמרא, דכתיב שמעו את חודש האביב, ועשית פסח. שיהיו כל עשיותיו לשם פסח. כך אומרת שמה הגמרא. לשם הדבר, לשם פסח. לשם העשייה. אתה עוזר בבית, עוזר לאישה, עוזר לאמך, עוזר לכל מי שאתה יכול להעביר ולעשות ולנקות, אשריך, אשריך. כל אדם שעשה תשובה גם רוצה לנקות, המקובלים כותבים רוצה לנקות את כל העבירות, כי הוא נשאר על הפנים שלו. רואים אדם בפנים שלו, אם יש קדושה בנשמתו, אם יש טהרה, אם יש לו יראת שמיים, ניכר עליו חוכמת אדם תאיר פניו, וניכר על אדם אחר, שהוא בעל עבירות. ניכר, הכל חקוק, הכל עצמותי תאמרנה, הכל חקוק בעצמותיו, גם בין לרשע בין לצדיק, הכל חקוק עליו, הכל חקוק על נשמתו. ואם האדם רוצה שעשה תשובה ורוצה להעביר העבירות ממנו ונשמתו, והרשים הוא רוצה להעביר אותם, ישתדל אתראתודה דגרמי, ישתדל להזיז את העצמות, את עצמו בשביל המצוות. כך אתה תנקה. אתה יכול להביא מישהו שיעזור לך להרכיב סוכה, תרכיב אותה לבד ותזיע כמה שיותר. ותסחוב ותרים ותעשה הכל, לבד. כי זה מה שינקה אותך. ההתעסקות עם המצוות, ההתייגעות על המצוות, שאתה מתייגע על המצווה, מתייגע לקיים אותה. לנקות לפסח מנקה, לוקח סמרטוט מנקה. ריבונו של עולם זה לכבודך. לכבודך ריבונו של עולם, מנקה את הבית לפסח. מנקה את המקרר, מנקה כל מה שיכול לעשות בשביל לעזור. עוזר לאישה. עוזר לאמך בבית, עוזר לכל מי שאתה יכול. לזה אתה מנקה את החמץ, אתה מבאר את החמץ מתוכך. מבאר אותו מתוכך. וזה רצון השם. כי זה הבדיקה שהאדם, כל אחד צריך לבדוק בעצמו. שאדם ייגש לליל י"ד בניסן לבדיקת חמץ. זה ודאי כמובן לחפש את, החמל, לחפש את החמץ הגשמי. אבל הבדיקה היא בדיקה רוחנית פנימית עמוקה לחפש את החמץ הרוע, הפנימי שבתוכך. כשאתה תיגש לבריאה החדשה הזאת, לאותם שבעה ימים, שאתה תהיה כמה שיותר נקי, שתמצא אותו. לכן כתוב על אדמו"ר הזקן שהגיע הזמן כמעט עד עלות השחר, היה עושה בדיקת חמץ. מהזמן שהצאת הכוכבים עד כמעט עלות השחר הגיע כבר, והיה עושה שעות שלמות בדיקת חמץ. למה? כי זה חמץ פנימי. מחפשים את החמץ הפנימי של כל אחד ואחד, לבאר אותו. הקדוש הקב"ה פוקח עיניך, השם פוקח עבריים, יפקח ייתן לך, הנה פיקיך, אם אתה באמת מחפש למצוא אותו. אם אתה... השם יפתח לך את העיניים, אם אתה באמת מחפש למצוא אותו. ולכן, לדעת שתפילת ערבית של ליל פסח, הערך שלה, כמו תפילת נעילה של יום כיפור. וזה הלילה, כפי שאמרנו, הלילה שאנחנו גומרים את ההלל בו. כי למה? הערך שלה כמו יום כיפור. כמו נעילה, כמו תפילת נעילה של כיפור. הערך של תפילת הערבית הזו. גדולה ונשגבה, כי פה מתחיל כל השנה כולה. כפי שבנעילה אתה נחתם לכל השנה כולה, פה אתה מתחיל כל השנה כולה. פה הכל מתחיל. ולכן, וכשם שאז עם ישראל יצאו ממ"ט, 49 שערי טומאה, כך כל אדם יכול לצאת בלילה הזה מכל הקליפות שסוגרות עליו, חז"ל אומרים לנו. מכל הקליפות שסוגרות עליו. כל מה שעוטף את נשמתו. כל מה שהוא מרגיש שהוא כבול בידיים שלו, והוא לא מצליח לצטט ולהשתחרר. כל ההגבלות, כל המחיצות, כל החסרונות באמונה, כל החסרונות בביטחון בהשם, הכל, אתה יכול לצאת מהכל. אין אצלך מדידה והגבלה. אתה קשור מיוחד בקדוש ברוך הוא. כי כשהאדם משתדל לתקן את עצמו, מוריד שפע לא רק לעצמו, אלא על כל עם ישראל. וגם, יותר מזה, ששונאי ישראל לוקים בלילה הזה. כך אומר המדרש, פרקת הרב אליעזר, ברככ"ו, הוא כותב שם, באותו הלילה שנלקחה שרה עימנו, ליל פסח היה, וביאה הקדוש ברוך הוא על פרעה ועל ביתו נגעים גדולים, אומר המדרש, וכך שמספרים בדברים המעוררים מכות על שונאי ישראל, המן הרשע גם נתלה בעץ איזה יום, זה היה יום ט"ז בניסן. לכן יש מהפוסקים שכותבים, שטוב ביום ט"ז בניסן, לעשות סיודה מיוחדת, יום אחרי פסח, לעשות סיודה מיוחדת. לכבוד הדבר, לכבוד העניין הזה, שביום הזה נתלה המן הראשה, שרצה להשמיד, להורג ולאבד כל היהודים. זה עשות, יש פה הפוסקים שקודמים לעשות איזה עניין מסוים, איזה סעודה מיוחדת לכבוד הדבר הזה. וכמובן, כמובן, אומרת הגמרא בראש השנה דף י' עמוד ב', בלילה, ביום הזה, בפסח, נולד יצחק, אומרת שמה, יצחק אבינו, עולה תמימה, נולד דווקא ביום הזה. מפה אנחנו מבינים שאדם מוריד שפע, יכול להוריד שפע, לא רק לעצמו, לעם ישראל כולו, וכמובן שמירה והגנה ולהכות באמת שונא ישראל. כל מילה אלא אחד. כל מהכנה בנפש, מציפייה בנפש. מציפייה. ולכן חז"ל אמרו לנו כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. היינו בזוהר פרשת בו, דף מ' עמוד ב', מה כתב שם רבי שמעון בר יוחאי. כמה שהקדוש ברוך הוא עובר בכל בית ובית ומשתבח בעם ישראל. משתבח בעם ישראל. שומח מגדלים ומקדשים את שמו. הוא מקלסין אותו, למען התגדל והתקדש מרבה. הוא משתבח בעם ישראל בכל פמליה של מעלה. ומוריק שפע לעם ישראל, ששומעים, ועם ישראל שומעים ומאזינים. יש כאלה, מדפדפים את האגדה, רבע שעה, עשרים דקות, חצי שעה, העיקר לגשת לטרוף את האוכל. את האוכל, את התאכל שהכינו. יש סדר אבל, לספר, ולשבח, ולהלל, ולהגיד, ולומר, ולהרבות בסיפורים. ולהרבות באמירה, להרבות בשבח, בשבחים של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהשם רוצה. שהאבות יספרו מצווה מדאורייתא והגעת אלי בנך, כל מצווה, כל, אמיר, כל מירה, כל מילה שהאבא אומר והילדים שלא שומעים מצווה תעשה מדאורייתא אפילו יד אחד. שאבא מספר בשבחיו של הקדוש ברוך הוא והגעת אלי בנך, ואם האבא לא יודע, אבא, תודה, לא כל כך יודע על מה לדבר, מה להגיד, אתה מכניס אותו לעניים. אבא יחייץ אצלכם, מאיפה באת? ואתה מתימן, מאיפה באת? מארצות רוסיה, מארצות אירופה? איך היה אצלכם הפסח? ואז אבא מתחיל לדבר, ומתחיל להגיד, ואבא זה נזכר מה שאבא שלו אמר לו, ומתחיל לשתף. אתה גורם לו להגיד, ואתה מכניס אותו, ואתה גורם לו להוציא את, ה, את המצווה הזו, ולהגיד אותה. וזה השבח הגדול. כך כותב שם הזוהר. כמה משתבח הקדוש ברוך הוא בבנים שלו, שמשבחים ומגדלים את שמו, ומורים ואומרים, ומספרים. וזה הרצון האלוקי, זה הלילה הזה. זה הלילה הזה. ולכן חז"ל אומרים לנו שקריאת ההגדה של פסח צריכה להיות בחיות ובשמחה גדולה. כי זה ייתן לאדם שמחה בעבודת השם כל השנה כולה. יש הרבה שבאים, מתפללים, עושים, מקיימים מצוות, אבל עושים את זה כבר רובוטים. רובוטים, הכל אוטומטי. אתה רוצה שמחה במצוות? שמחה בלימוד התורה? עוז וחדווה במקומו? לזכות לנועם השם. רוצה? כל אחד מי שרוצה יקרא את ההגדה בשמחה. ישמח מאוד, לא יתעסק בכלום. יכניס את כל נשמתו לתוך שמחת החג. זה מה שיעשה. זה מה שהוא יעשה. ומכל זה אנחנו גם נביא שזו השתלשלות רוחנית מאוד גדולה, שמביאה להשתלשלות גשמית גדולה. כי גם על הפרנסה של האדם, צינורות השפע של הפרנסה שלו, יכולים להיפתח מהלילה הזה. כך אומרת הגמרא בראש השנה דף ט"ז, שבפסח אנחנו נידונים על התבואה. נידונים על התבואה. התבואה זה לחם, אטריפני לחם חוקי. אטריפני לחם חוקי, זה על איזה המזון שלך. גם מזה האדם נידון, גם על זה האדם נידון. כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח. הכל מפסח, הכל מאחד הזה, מהזמן הזה, מהמועד הגדול והנורא הזה. הוא כותב ספר קו הישר. אינך רואה גודל שבח בסיפור יציאת מצרים. כי על כן יאמר האדם את האגדה במתון, ולא לאמרו במהירות. ועל יהיה דומה עליו כמסע חסו ושלום, אלא מילה מילה בשירה וזמרה, כך הוא כותב. כך הוא כותב. כך צריך להגות את האגדה. מילה מילה, בשירה, בזמרה, להגות אותה. ולזכור כל רגע להיות דבוק ראשו, שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך כרגע בלילה הזה, ושומע איך אתה משבח אותו, מפאר אותו. איזה ניסים, איזה נפלאות. לנו הקדוש ברוך הוא עשה את זה. שם היינו, שם ראינו, שם ראינו, עד כדי כך. וכותב, לכן כותב רב אייגרון, כותב עד כדי כך, עם כל ההשפעות הגדולות, שתחיית המתים עתידה להיות בפסח. לכן ההפטרה שאנחנו קוראים בפסח היא על תחיית המתים. כל הישועות הגדולות ביותר, הכל נשאבות מהזמן הזה. ושואל רבי יונתן אבשיץ בספרו, אהבת יונתן, לא נגלו עם ישראל ממצרים, אלא בשכר מה? בשכר האמונה, שנאמר ויאמן העם. או מה המעלה פה? וכי יש, למה מה המעלה פה? יש עבד שרבו מוציאו לחירות ואינו שמח? יש עבד שרבו מוציאו לחירות, היה עבד היה משועבד, והוא לא שמח? לכן הוא כותב פה, בשכר מה יצאו? הכל בשכר האמונה. כי כל האמונה הוא דבר שהוא נוגד את השכל. מתי האדם מאמין שהוא יודע שזה נגד השכל, שהוא קיבל משכורת, והוא יודע עכשיו הוא צריך להסר ממנה. זה נגד השכל שלו. זה נגד השכל שלו. מה יישאר לו, לא איך יישאר, אבל הוא יודע שהקדוש ברוך הוא יברכך השם בנותר. מה שנשאר זה יביא ברכה להכל. כל יציאת מצרים, כל האמונה של עם ישראל, כל היציאה בכלל משם, הכל רק אמונה, ויאמן העם. ויאמן העם, אם אין לך אמונה, אם אתה הולך בפחד, אם אתה מפחד, להיזהר, אפשר להיזהר תמיד, אבל אם אתה מפחד, אתה לא, אתה רחוק מהמקום בכלל. אתה רחוק מבורא עולם, לא שייך פחד. לא שייך פחד. אנשים הולכים ומפחדים מהצל של עצמם. בגלל מגפה כזו, תיזהר, לא, אף אחד לא כתוב שבאופן מקום אתה צריך פחד. תיזהר, תצא שומר לעצמך, אבל לא כתוב שאתה צריך פחד. מי מפחד? מי שאין בו תורה ומצוות. לא שייך פחד, לא שייך פחד בכלל. לא שייך פחד. אם השם יחליט שאדם יכללם, מה יעזור לו? שהוא יסתגר בביתו, בפנים הוא לא יכול להביא לאדם משהו? הוא לא יכול להביא לאדם משהו בתוך הבית שלו? מה זה, מה זה אומר? לא מפחד לצאת, מפחד לנשום, מפחד לעזור, מה זה הדברים האלה? צריך להישמר, אבל לא לפחד. לפחד לא מפחדים משום דבר. כי הכל זה אמונה. לינוק אמונה. כמו שאומר הנביא ירמיה, פרק ב', פסוק ב'. זכרתי לך חסד נעורייך, על הפסוק. מה, מה הכוונה זכרתי לך חסד נעורייך? אף אחד לא בא למשה רבנו ושאל אותו, מה יש לך לתת לנו, לכל עם ישראל, לאכול במדבר? מישהו שאל? מצרים ידעו, מה יש להם? זכרנו את האבטיחים וכולו, שכך כדורמים עם ישראל למשה רבנו, שאכלנו במצרים. זכרנו את זה. מישהו שאל, מה תיתן לנו לאכול? אף אחד לא שאל. מה תיתן לנו לשתות? מה אין לנו ללבוש? אף אחד לא שאל את משה רבנו. אמר משה רבנו, יוצאים, יוצאים. השם אמר, גואל אתכם נגמר, יאללה, יוצאים. וזה מה שזכר לנו בורא העולם, זכרתי לחסד נעורייך. כי הנה רבה ועצומה מאוד אמונתם בו יתברך. כי לא אמרו אדוננו משה, איך נצא מארץ מצרים, אשר כגן השם. מצרים הייתה כמו גן עדן, כתוב כגן השם. כמו גן עדן הייתה מצרים. אלא מדבר אשר מים הם בו. נחשים ועקרבים יש בו, ולא מקום זרע ותאנה, ואף הבחורים הבריאים נסבלו ממה שנעשה לחולים, ולמעוברות ולמניקות ולעולים ולענקים, נצריכים דברים וכולו. אף אחד לא שאל את השאלה הזאת, את משה רבנו, וגם משה רבנו לא שאל. אז איזו אמונה הייתה להם בבורא עולם? לכן אומר הרב, הלכו אחרי השם במדבר, ובסוף המתיר להם השם לחם מן השמיים. וזה מה שכתוב, ויענך ויעריבך, ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעו נבותיך. כשאתה דבק באמונה, אני אעשה לך ניסים, דברים שאתה לא ידעת ואבותיך לא ידעו ולא דמיינת שיכול להיות קיימים בעולם בכלל. ויענך ויעריבך, נכון, לראות אם אתה מאמין, לראות אם יש בך אמונה. מה התוצאה? עמדת בכל הטלטלות? עמדת בהכל? אין בעיה, ואנחה, אבל מאחד אחרי זה מגיע, ויאכילך את המן. שלא ידעת, אבל לא ידעון אבותיך. ניתן לך את המענה, אתה תאכל דבר שלא נברא אני נברא לך. בריאה חדשה נברא לך. זה כוח האמונה. כוח האמונה בקדוש ברוך הוא. כוח האמונה שהיא מריבונו של עולם, אתה הגואל, אתה מוציא אותנו ממצרים. אתה מוציא אותנו מהמצרים והגבולות של כל אחד ואחד אחד. אתה מוציא אותנו מנגלות המראה הזאתי. מנגלות הזאתי. כך אמרת מסר שבת תק"ט. לא חרבה ירושלים אלא בגלל שפסקו ממנה אנשי אמנה. פסקו אנשי אמונה שהולכים כמו שצריך עם הקדוש ברוך הוא באמונה יתרה. כמו שצריך, פסקו ממנה. נגד השכל אז צריך להאמין. שהכל אומרים לך שהכל נגד השכל זו, ופה אתה מאמין, זה הדבר החזק ביותר. כל מצוותיך אמונה, אומר הפסוק. כל מצוותיך, מה המצוות שלך? זה אמונה. זה הדבר שהוא בראש ובראשונה. בראש ובראשונה. בראש ובראשונה שצריך לתת, האדם צריך לתת עליו את הדעת שלו, ולא לתת לו ליפול על שום דבר. כל הזמן יזכור, אנוכי השם אלוקיך, כי בשכר הזה ניגלנו, בזכות האמונה. בשכר האמונה ניגלנו. זכרתי לחסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. זה אני זוכר לך. איפה שהלכתם איתי, עצמתם עיניים, הלכתם אחריי. את זה אני זוכר לך. כי כל מצרי, כל חג הפסח, למה, מה, מה, הוא? מה המהות שלו? למען תדע כי אני השם. למען תדע כי אני השם. כל המכות על מצרים, כל הניסים והמופתים והנפלאות שעשה הקדוש ברוך הוא לעינינו, כל מה שהיה שם. למען תדע כי אני השם. שאני בראתי את העולם, מחייה ומקיים אותו, שליט על כל הכוחות. עושה כל דבר וכל פעולה שזזה בעולם, רק תדע שאני אשם. תאמין בי. זה כל הפסח. אדם שהבין את זה מפסח, לקח את זה, את החיות הזאת, וזו העבודה של חג הפסח, להבין אמונה בהשם. אמונה אבסולוטית מוחלטת בקדוש ברוך הוא. מי שמבין וחי את זה, אשריו ואשר חלקו. אשריו ואשר חלקו. שיש לו את האמונה הזאת, למען תדע כי אני השם. זה מה שאני רוצה ממך. שאתה תדע שאני השם, אתה נמצא בראשות שלי. אתה חי איתי כל הזמן. שאתה מכיר אותי, רואה אותי, שם אותי לנגד עיניך. אתה לא תעבור שום עבירה בחיים שלך. שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא לידך, בחיים שום עבירה לא תעבור. אתה מאין באת ואינן אתה הולך, ולפני מי עתי, אתה עתיד ייתן דין וחשבון. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זה הדבר הגדול ביותר. זה הדבר הגדול ביותר. ואומר רבי, ואומר רבי נחמן מברסלב, הוא כותב שעיקר יציאת מצרים היא לגלות לנו את האמונה הקדושה. לגלות את האמונה הקדושה. זה עיקר יציאת מצרים. ואומר רבי שמעון בזוהר, פרשת ידרות, עפג עמוד ב, הוא כותב, פתח ואמר, למדנו שכנגד החמישים שערי בינה שנאמר, וזכר, ונזכר בתורה חמישים פעמים, ההנהגות שהתנהג הקדוש ברוך הוא עם ישראל בצאתה ממצרים. וכל החמישים פעמים הם השבחים של הקדוש ברוך הוא כדי שנזכור את החסד הגדול שעשה עימנו. שציינו מחמישים שערי טומאה, וכן כתוב שבחים כאלו חמישים פעמים, כי כל שבח מורה על שער אחד מחמישים שערי הבינה, וכולם הם חמישים ולא יותר, לפי שביציאת מצרים עתיד הקדוש ברוך הוא את כל קשרי הגלויות, והשכינה נחשבת מאז לבת חורין. לכן יש לנו להזכיר שבחי גאולת מצרים תמיד, בכל קודשי שבת ויום טוב, שציווה לנו הקדוש ברוך הוא. כדי להורר את האורות הבינה שיהירו לה המלכות שעל ידי זה, תוכל להתייחד עם התפארת, ברוך שם כבודו, ברוך שם כבוד מלכותו לעד ולעולמי עולמים, כך הוא כותב. ואז הגאולה של עם ישראל באה לידי ביטוי, מתגלית. אור הגאולה מתגלה. אור שעתיד להיות. אור שעתיד להיות. זה מה שעם ישראל צריכים. אמונה. עם זה מגיעים לכל אותן דרגות נפלאות ונשגבות. עם ההכנה לערב ליל הסדר ולכל שבעת ימי הפסח. הכנה גדולה, כבירה, שיש לעשות אותה, ללמוד ההלכות, להכין את עצמנו טוב. אחת ההכנות הגדולות והחשובות ביותר שיש לעשותן, אומר הרמב״ם בהלכות יום טוב, פרק ו' הלכה י"ח, כותב הרמב״ם, כשהוא אוכל ושותה חייב להאכיל לגר, ליתום ולאלמנה, עם שאר העניים האומללים. אבל מי, של... אבל מי שנוהל דל... דל... דלתות חצרו ואוכל ושותה, הוא בנה ואשתו, ואינו מאכיל ומשקה לעניים ולמרי נפש, אין זו שמחת מצווה אלא שמחת קרסו, הוא כותב. מי שלא דואג ללכת לח... לעשות קמחא דפיסחא, קמח לפסח, פשט הדברים. תחילת, סליחה, הש... הרמה הביאה את זה בתחילת השולחן הערוך, בתחילת הלכות ללכות פסח. קמחא דפיסחא. ללכת לתת לעניים, למרות שהמצב לא קל, למרות שכל מיני גזרות על כל מיני אנשים. אבל זה מה שהשם רוצה, את החסד. כי בצדקה תיכונני. הגאולה של עם ישראל בזכות הצדקה. ממשיך ואומר הרמב״ם, ועל אלו נאמר זבחיהם כלחם אונים, להם כל אוכלה ויטמו כי לחמם נא לנפשם. ושמחה כזו קלוני להם שנאמר, וזרעתי פרש על פניכם פרש חגיכם. זרעתי פרש על פניכם, פרש חגיכם. אם האדם נמצא וחושב רק על עצמו ולא דואג, כי אי אפשר, בפרט בזמן הזה אמרו ותקנו להיזהר לא להיות עם המבוגרים מהמגפה הזאת שנמצאת, לשמור עליהם שהמבוגרים יוכלו. אבל כמה אנשים מבוגרים אתה לא יכול להביא לביתך? כמה אנשים רגילים להארח ולהביא אורחים? או בפרט כל הזמן, כל העניין הזה של הכנסת אורחים בפרט, כל הפוסקים כותבים שזה בפרט, ובפרט ביום טוב. בפרט ביום טוב, בשבת לא כתוב להלכה שיש להביא אורחים על שולחנו. טוב שיהיו אורחים, אבל ליום טוב צריך שיהיו אורחים על שולחנו. וטוב שיהיו גרים על שולחנו, ועניים על שולחנו. עכשיו קשה. אז אתה תגרום שלהם יהיה שולחן מפואר, כמו שאתה אצלך בבית היית דואג להם, אותו דבר שיהיה להם שולחן מפואר. לא חסר בו כלום. ואתה עשית ודאגת והשת, והשתדלת כל מה שאתה יכול לעשות. זה מה שהשם רוצה מאיתנו. זה מה שהשם רוצה מאיתנו. וסימנה, איך כתוב בתורה? חג המצות. איך כתוב שם מצות בתורה? בלי ו'. מצות בלי ו', ראשי תיבות. אומרת הגמר מסכת שבת דף קנו״ו עמוד ב'. צדקה תציל ממוות, זה מצות, בלי ו', שכתוב ראשי תיבות. אבל אם ניקח, נוציא את הצדיק שהיא מסמלת, את הצדקה, נוציא את הצדקה מהמצות, מה נשאר? את הצדיק מהמצות, מה נשאר? מת, חס ושלום. חס ושלום נשאר מת. אבל אם יש מצות כמו שצריך, אז ככה זה מושלם, וככה כמובן צדקה תציל ממוות, ואדם גוזר על עצמו ועל נשמתו. שברגע שהוא יודע שהוא יושב על שולחנו, אבל יש גם עניים שהוא נתן להם, ועזר להם, והם שמחים, ולשמותם שמחה ופורחת, ויושבים בכבוד עם משפחתם, ומעבירים את החג כמו שצריך, השראה והשראי כל של אותו אחד. כך כתב רבי שמעון בזוהר, פרשת שמון, דף ז עמוד ב', הוא כותב שם. רבי שמעון נשא ידיו, ובכה ואמר, אוי למי שיקרא באותו זמן. הוא כותב. אוי למי שיקרה באותו זמן, מה הכוונה, אותו זמן, קודם בו יום, יום המשיח. ואשר חלקו של מי שיקרא באותו זמן, או למי שיקרא באותו זמן, משום שיבוא הקדוש ברוך הוא לפקוד את העיילה, כינוי לשכינה כמובן, יסתלק ממהם העומדים עימה. ובכל אלו שנמצאים עימה, יסתלק בכל המעשים של כל אחד ואחד. וכמה צרות על צרות יהיו לישראל, עז ושלום. ואשרי מי שיזכה ויימצא באותו הזמן, שמשום שבאותו, שאותו איש יתקיים בזמן, בזמן ההוא עם האמונה, יזכה להור ההוא של שמחת המלך, מלך המשיח. אבל מי שיתקיים בזמן ההוא עם האמונה, כך הוא כותב, מה התנאי? להתקיים בזמן שלנו עם האמונה. עם האמונה שאם את החלטת עכשיו לשמור אולי קצת כסף בצד לאיזה משהו, תן אותו לצדקה, זה ישפיע ברכה. זה ישפיע לך ברכה. תן אותו עכשיו. עכשיו, עכשיו, שהקדוש ברוך הוא רוצה. שהבנים של הקדוש ברוך הוא צריכים את זה. שאין להם, שיש קושי גדול, שיש קושי גדול מאוד, לצערנו הרב בחוץ. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. שאדם צריך להיות החלטי. כי אדם שהוא לא החלטי, אין עליו שמירה. אדם שהוא החלטי וחזק ואחוז בקדושה, יש עליו שמירה חזקה מאוד. שמירה חזקה מאוד יש עליך. אבל אם אתה לא החלטי ואתה לא אחוז בקדושה, חס ושלום הכל רופף. לכן הוא תחלטי, חזק, עם דעה יציבה וברורה, עם דעה שאדם יודע מה הוא עובר, ומה... והוא חי את הקדוש ברוך הוא. הוא חי את הרצון האלוקי כל רגע ורגע בחיים שלו, ולפי זה הוא נוהג, לפי זה הוא חי, לפי זה הוא נושם. השראה והשחקו של אותו אחד. ולכן אומר המדרש שמות רבה, הוא כותב, פרשה י"ח, מה ראה לומר על ליל שימורי, כמו שהיה שם הגמרא בפסחים ק"ט אומרת, שבו עשה גדולה לצדיקים. כשם שעשה לישראל במצרים, ובו בלילה הזה, בליל פסח, הציל לחזקיהו המלך, ובו הציל לחנניה וחר... וחבריו, ובו מכבשן האש, חנניה משל ועזריה, ובו הציל לדניאל דניאל מגוב האריות. מתי בלילה הזה זה היה? ליל שימורים הוא להשם, ליל שימורים הוא לדורותיכם. דניאל ניצל מגוב האריות בלילה הזה, וכותב המדרש ואומר, ובו משיח ואליהו מתגלים, שנאמר בישעיה פרק כ"א, אמר שותה, שומר עתה בוקר וגם לילה. ובו בלילה הזה משיח ואליהו מתגלים, כך הוא כותב. כי אז התגלה לנו הקדוש ברוך הוא, נפתחו כל העולמות, ירד ריבונו של עולם וגל אותנו ממצרים. וכל לילה ולילה וכל שנה ושנה, ריבונו של עולם יורד, העולמות כולם נפתחים. ובעזרת השם יגאל אותנו הקדוש ברוך הוא גאולת עולמים, נקבל פני משיח בקרוב ממש בעזרת השם.